לכם, אנחנו במשדר מיוחד בעקבות ההסלמה בדרום והכוננות ברחבי הארץ מחשש להתרחבות הירי מעזה. אחרי לילה ארוך מאוד ביישובי העוטף והדרום והתפרעויות אלימות בערים ערביות ומעורבות ברחבי הארץ, החל משעות הבוקר מתחים בלתי פוסקים מהרצועה עם פגיעה ישירה בשני מבנים באשקלון. 6 בני אדם נפצעו, 1 מהם באורח קשה. מאז אתמול למעלה מ-200 רקטות שוגרו לעבר ישראל. במהלך הלילה חיל האוויר תקף למעלה מ-130 יעדים ברצועת עזה. מניין ההרוגים ברצועה עומד על 24 בני אדם. בצה"ל מבהירים כי בשעות הקרובות תהיה עליית מדרגה בתקיפות. כל בתי הספר שמרוחקים עד 40 קילומטרים מהגבול לא נפתחו היום. ב5 ערים מרכזיות בשפלה ובגוש דן לא מתקיימים היום לימודים. בראשון לציון, בת ים, חולון, רחובות ונס ציונה. וגם בערים המעורבות בתוך ישראל, תסיסה של המגזר הערבי. ברמלה הציתו צעירים ערביים פחי אשפה, יידו אבנים לעבר תושבים ולעבר אוטובוס. בלוד מפגינים תועדו כשהם מחליפים את דגל ישראל בדגל פלסטין. בית הכנסת ההודי בעיר הוצת, גם הישיבה התיכונית הסמוכה, התפרעויות ומחאות אלימות גם בחיפה, באום אל פחם ובנגב. אנחנו איתכם, כתבנו בשטח בכל המוקדים, יואב אבן באשקלון, תמיר סטיימן ואדוה דדון בעוטף עזה, בן מיטלמן בבית החולים ברזילי, ברנו טגניה בלוד ופורת נסר בחיפה, גם פרשנים וכתבים כאן באולפן. אנחנו פותחים איתך, יואב אבן, במוקד המרכזי של הבוקר הזה, באותו בניין באשקלון שנפגע. יואב, וכל העת השיגורים נמשכים, תמונת מצב שלך משם. כן, רק לפני רבע שעה הייתה פה האזעקה האחרונה, כמובן אחרי לילה עם הרבה מאוד מתחים, גם לעוטף עזה וגם לאשקלון, ואנחנו בעצם נמצאים כרגע בבניין, מחוץ לבניין שספג את הפגיעה הישירה. זאת למעשה הפגיעה הכי משמעותית וקשה מתחילת סבב הלחימה הזה, כאשר אחד מהפצועים שפונו מכאן, שהוא פונה מכאן כשהמצב שלו מוגדר בינוני, אחרי בדיקות ואבחון בבית החולים ברזילי, המצב שלו מוגדר קשה, מתברר שהוא סובל מפגיעת ראש, ככל הנראה תוצאה של איזושהי חבלה, לא רסיסים או זכוכיות, אבל כך או אחרת עדיין יש פצוע קשה במתח הזה, בפגיעה הישירה הזאת כאן באשקלון, כאשר מדובר בגבר בן 40, שגם אשתו נפצעה והיא מוגדרת פצועה באורח בינוני, וגם 2 ילדיהם נפגעו באורח קל, כאשר בנוסף להם בסך הכל פונו לבית החולים ברזילי עוד 22 נפגעים מכל האירועים השונים בגזרה הזאת של סדרות ועוטף עזה, כאשר כולם הם נפגעי חרדה או פצועים במצב קל, אבל כמובן עיקר הדאגה מופנית כרגע לאותו פצוע שמצבו מוגדר קשה, וכאמור גם אשתו ו2 ילדיו נפצעו. אנחנו כמובן נשוב ונעדכן בתקווה שבבית החולים ברזילי יצליחו לייצב את מצבו. יואב, תודה רבה לך, אתה כמובן נשאר שם עבורנו, נחזור אליך בהמשך. עוברים אליך תמיר סטיימן, כתבנו בדרום, כי בהמשך לדברים של יואב, תמיר, יישובי העוטף הם אלו שבעצם במוקד השיגורים של חמאס במהלך הלילה והבוקר. נכון ירון, ואני חושב שצריך להסתכל באמת על התמונה הזאת. רוב הירי, מלבד הירי החריג לירושלים אתמול, לעבר היישובים בעוטף עזה ואשקלון, כמויות גדולות מאוד, יותר מ-200 רקטות שנורו מאז השעה 6 אתמול לעבר היישובים. צריך לומר שרובם הם מיורטים על ידי, רוב הרקטות מיורטות על ידי כיפת ברזל שפועלת באמת בהצלחה ומוכיחה את היעילות שלה בערך ב-90%, אולי אפילו קצת יותר מזה. חלק מהרקטות מתפוצצות בתוך היישובים כמו באשקלון, כמו כאן בסדרות וביתר היישובים בשער הנגב. בשלב הזה הנחיות המיגון לתושבים להישאר סמוך למרחבים המוגנים. הלימודים בוטלו בכל המרחב הזה שבין קו הגבול ל-40 קילומטר, כולל ביישובים סדרות, אשקלון, באר שבע, נתיבות, אופקים, אשדוד. בכל האזורים האלה, המרחב הזה אין לימודים, יש גם הגבלות התקהלות והתכנסות והגבלות על מקומות עבודה, ובמרחב של עד 80 קילומטר, השפלה וגוש דן, גם שם הגבלות על האוכלוסייה, והלימודים מתקיימים רק במקומות ממוגנים. תמיר, תודה רבה לך. אנחנו נחזור אליך גם כדי לדבר על מה שקרה בכבישי הדרום במהלך הלילה והבוקר. תודה לך בינתיים. אנחנו עוברים אליך בן מיטלמן בבית החולים ברזילי. לשם פונו בין הפצועים שנפגעו מירי הרקטות באשקלון.
נכון, בוקר טוב ירון. קודם כל שמענו גם כאן לפני כמה דקות את ההזקה הנוספת באשקלון, אך לא אותרו עדיין נפילות בעיר מההזקה החדשה, ונקווה שכך זה יישאר. אותה משפחה שנפגעה מהפגיעה הישירה בבניין באשקלון, בסביבות השעה 6 בבוקר, הגיעה כמובן מיד על ידי פרמדיקים של מד"א לכאן לבית החולים ברזילי. אני יכול לבשר שהאב של המשפחה, מי שנפצע בצורה הקשה ביותר, כבר פונה מכאן לבית החולים סורוקה בבאר שבע. הוא סובל מפגיעת ראש, פגיעה נוירולוגית, הוא מוגדר כאמור פצוע קשה, והמשך הטיפולים שלו יעשו שם בסורוקה. אשתו והילדים נמצאים עדיין כאן, אני ראיתי אותם לפני מספר דקות, הילדים נמצאים ממש במיון הילדים לידי, כולם במצב קל, הם נפגעו רק מעט מההדף, ולא מדובר בפציעה קשה, יכול להיות שהם יוכלו כבר היום אפילו להשתחרר, וכך נקווה, אבל הם כמובן חוששים ודואגים לשלומו של אב המשפחה, שכבר לא נמצא בבית החולים כאן, אלא בבאר שבע, בסורוקה. מלבד זה, ירון, סך הכל, מאז אתמול 26 אנשים הגיעו לכאן לקבלת טיפול בברזילי, חלקם כבר עזבו, חלקם היו פצועים נפגעי חרדה, וכאמור, אחד פצוע קל, אחת האם שנחשבה פצועה בינונית תחילה, אבל עכשיו גם הצבא מוגדר קל. בן, תודה רבה לך. ובצל מטחי רקטות בלתי פוסקים מרצועת עזה, ביישובים רחבים ברחבי הארץ פרצו הפגנות אלימות של תושבי המגזר הערבי. בראנו טגניה, אתה בלוד, יש אדם אחד שנורא למוות במהלך ההתפרעות שנמשכה לאורך כל הלילה. בראנו, עדכון שלך משם. כן, ירון, אנחנו נמצאים מול ישיבה תיכונית קדם צבאית ממש בלוד. אתמול סמוך לשעה 12 מגיעים לכאן מתפרעים, צעירים מתפרעים, פשוט פורצים פנימה מתוך השער הזה, עולים למעלה לתוך חדרי הישיבות, ושם מציתים ספרי קודש, ספרי תנ"ך, פשוט משחיתים את כל הישיבה הזאת. בעקבות כך לא מעט אנשים שנלכדו מתוך האש מצליחים איכשהו למלט את עצמם. כמו שאמרת ירון, אז במהלך הלילה העיר ממש היו הרבה עימותים, בין היתר גם תושבים יהודים שהרגישו מאוימים, יורים לעבר כמה מפגינים, פוצעים 3 מהם, אחד מהם במצב אנוש, בבית החולים מאוחר יותר באסף הרופא הרופאים קבעו את מותו. בעקבות כך המשטרה עיכבה את אחד התושבים שמעורבים בירי. נכון לעכשיו נראה שהרוחות קצת נרגעו, אבל מרגישים את המתח. אנחנו נמצאים כאן ירון, ונשוב כמובן ונעדכן איתכם. כן, בראנו, אז אתה אומר שעכשיו אנחנו מזהים איזה סוג של רגיעה, אבל במהלך הלילה גם ראינו הצתה של בית כנסת וגם של ישיבה תיכונית. תודה רבה לך בינתיים, ירון שניידר, כתב דסק הערבים כאן באולפן. בוא דבר איתי ירון על התגובה של חמאס. אנחנו רואים בעצם רקטות בינתיים בעיקר באזורים של עוטף עזה ואשקלון, עדיין לא עוברים את הקו הזה. יש מאחורי זה אסטרטגיה? קודם כל, רק אני רוצה לומר כמה דברים על מכת הפתיחה שהזכרנו, וזה בכל זאת האירוע המפתיע. סיפור הטילים היחסית כבדים שנחתו על אזור ירושלים. הם מספרים, אולי נוכל לראות תכף את התיעוד שהם מעלים על המסך, הם מספרים שמדובר בטילים משופרים, שהם מכנים אותם A120. אלה טילים שמסוגלים להגיע לטווח של 120 קילומטרים, ולפגוע בצורה די משמעותית באמצעות ראש קרב משופר. פיתוח שהם לטענתם עושים בו שימוש בפעם הראשונה במסגרת הסבב הזה. ואחר כך באמת התקיפות שלהם מתכנסות לאזור הדרום, בדגש על יישובי עוטף עזה ואשקלון. הסיבה לכך לדעתי היא שיש להם מלאי עצום של רקטות לטווחים קצרים, שאין להם בעיה לדלל אותו, אין להם בעיה לספק את כל מה שצריך כדי ליצור כזאת צמיחה של מתקפות רקטיות במשך כל שעות היממה, והם שומרים את הכלים הכבדים יותר, כגון אלה שהם שיגרו אתמול, לשלבים מאוחרים יותר, כלומר, הם בעצמם כבר מתכוננים ללחימה שתימשך הרבה מעבר לשעות האלה של הבוקר. עוד נחזור לך, כי מעניין מאוד גם לשמוע האם יהיה עוד אולטימטום של חמאס כפי שהיה אתמול, 2 אולטימטומים שבעצם משנים את המשוואה מול ישראל. אנחנו רוצים לעבור אליך עכשיו פורת נסאר. כתבנו פורת, דיברנו על המהומות בדרום, אבל היו מהומות של המגזר הערבי גם בצפון. נכון מאוד, היו עימותים קשים, אותן תמונות שמזכירות גם מה שהיה בשנת 2000, בעיקר כאן בחיפה, בנצרת, אום אל-פחם, ציר ואדי ערה,
ציר 85, הרבה צירים נחסמו עד לפנות בוקר על ידי המפגינים. במקרים רבים אכן היו הצתות של צמיגים וחסימה של צירים כמו שהזכרנו, אבל בעיקר גם עצורים, אנחנו מדברים על יותר מ-80 עצורים בכל רחבי הארץ, לפחות 50 כאן באזור הצפון, בחיפה גם היו כאן עצורים במושבה הגרמנית, והמושבה הגרמנית לפחות הזרקור כאן באזור הצפון על מה שקורה במושבה הגרמנית. המקום הזה שנפגע קשות כלכלית ומסחרית בעקבות משבר הקורונה ניסה להתאושש אחרי באמת היציאה ממשבר הקורונה, ועכשיו הוא נפגע עוד פעם קשות, אבל העיר חיפה היא עיר שיודעת לרפא את עצמה. ומי שהיה אתמול, ואני הייתי אתמול עד לפנות בוקר, וסיקרתי את ההפגנות ואת העימותים ואת התמונות שבאמת ראינו כאן עד לפנות בוקר כאן במושבה הגרמנית בחיפה, את זה לא רואים הבוקר בחיפה. רואים שהחיים חוזרים לשגרה, מנסים לחזור לשגרה, וכמו שאמרתי, זאת עיר שיודעת לרפא את עצמה. ראשת העיר עינת קליש קוראת להנהגת הציבור הערבי וגם היהודי באמת לקרוא להרגעת הרוחות, והיא אומרת שהעירייה וגם המשטרה לא יסכימו שיהיו כאן בחיפה הפגנות שאינן מאושרות לעומת הפגנות שכן מאושרות. זה מה שהיא אומרת. לראות תוך כדי שאני עומד כאן, אני פוגש יהודים שבאים ממרכז הארץ, אומרים, אנחנו קבענו את החופשה שלנו אחרי הקורונה לבלות כאן בחיפה, אבל לא ציפינו באמת שיהיה כאן הסלמה ושנגיע למצב כזה, אבל רואים שבאמת חיפה חזרה לשגרה, ואנחנו מקווים שדווקא התקופה הזאת שרוצים לתייר ולטייל בארץ, שנקבל את ההזדמנות הזאת ולא ניפגע, לא ערבים ולא יהודים. פורת, תודה רבה לך על הדברים, אתה נשאר שם עבורנו, תודה בינתיים. אנחנו איתך, רז קינסטליך, ראש עיריית ראשון לציון, שלום לך, תודה שהגעת אלינו. שלום. אתם החלטתם על ביטול הלימודים באופן גורף, למה בעצם? למה בעצם? אנחנו קודם כל דואגים לילדים שלנו ולאנשי החינוך שלנו ולכולם. אנחנו ראינו שההחלטה הגיעה בשעה מאוד מאוחרת, פתאום כן הוסיפו את ראשון לציון ואת השפלה, אבל אם יש מרחב מוגן או אם אין מרחב מוגן, החלטנו לאחר התכנסות של מספר ראשי רשויות, אם זה רחובות, אם זה חולון, אם זה נס ציונה, אם זה בת ים, ואם זה אנחנו ראשון לציון, לקבל החלטה ולא לפתוח את מערכת החינוך בשלב זה, עד שהעניינים יותר יתבהרו, גם בשיחות שלנו עם פיקוד העורף, שיש שיתוף פעולה מצוין דרך אגב עם פיקוד העורף, עדיין אנחנו מבינים שהם לא כל כך מבינים. רגע אחד זה ככה, רגע אחד כן יהיה אירועים, רגע אחד לא יהיה אירועים. אנחנו העדפנו לא לשחק ברולטה. אבל לא היה יותר נכון לצורך העניין לשלוח את הילדים ולתרגל איתם, לנצל אולי את הרגע הזה כדי לתרגל איתם את המעבר למרחבים מוגנים וכדומה, או שאתה אומר לי שיש בתי ספר שאין מרחבים מוגנים? אם היינו חושבים שזה תרגול ולא מציאות, אז אני מסכים איתך. אגב, הם מתורגלים? כרגע, ילדים מתורגלים, אנחנו עושים, אנחנו כל הזמן לאורך כל השנה. ומרחבים מוגנים יש מספיק? מרחבים מוגנים אין מספיק. אין מספיק בשום רשות כמעט במדינת ישראל, אין מספיק. אם ראיתם ערים אחרות סמוכות אלינו, זה לא נפתח, זה לא נפתח, זה לא נפתח. אבל דרך אגב, אנחנו ערוכים כן לפתוח כמעט את כל מערכת החינוך בראשון לציון, על ידי מרכזים קהילתיים וכל מיני חלופות כאלה ואחרות שמצאנו. לא זאת הייתה הסיבה שלא פתחנו. הסיבה שלא פתחנו, כי אנחנו דואגים וחוששים לשלום הילדים שלנו, מעדיפים ללכת לסייף סייד, לצד הבטוח, ולחכות ולראות מה קורה. אנחנו שומעים, תראה איך כמה עניינים פה מתלעטים. רגע, זה אומר שמבחינתכם הלימודים לא ייפתחו גם בימים הקרובים, כי אנחנו הולכים כנראה להסלמה שתימשך כמה ימים. כרגע מבחינתנו החלטנו כל ראשי הערים שאנחנו נתכנס ונדבר עוד פעם במהלך היום, נקבל החלטה מושכלת, כולנו ביחד, החלטה אחידה, ואז אנחנו כמובן נודיע לציבור ולתושבים שלנו. אז תודה, עוד נשוב אליך, אנחנו רוצים לעבור אליך עכשיו, תמיר סטיימן. תמיר, אתה מעדכן אותנו על תקיפה בגבול עזה. תמיר. כן, נכון, אם אתמול ראינו תקיפה טיל נ"ט שנורה לעבר אזרח ישראלי באזור גבול הרצועה, למרבה המזל שם הוא נפצע רק קל, אז עכשיו לפני זמן קצר סיכול של צה"ל, של אירוע דומה, וזה קורה לפני כשעתיים. מודיעין מדויק מזהה בזמן אמת חוליה שעומדת לשגר טיל נ"ט בצפון הרצועה. בעצם אותה חוליה חיפשה מטרה כדי לירות עליה את טיל הנ"ט. בצה"ל ביצעו ירי מדויק והחוליה הזו נהרגה. נזכיר שוב, אתמול האירוע בעצם שפתח את הסבב הנוכחי
טיל נ"ט שנורה לעבר רכב אזרחי שהיה חשוף לגבול רצועת עזה, נאמר. אותו תושב סדרות נפצע קל, למרבה המזל הוא בדיוק יצא מהרכב ואז חזר, ובזמן תוך כדי שהוא חוזר טיל הנ"ט נורה לעברו. בחמאס הוציאו סרטון, אם תרצה סרטון תדמית שמתעד את השניות האלה, ועכשיו כאמור אנחנו עדים לניסיון נוסף כזה לראות לעבר רכבים אזרחיים, אולי רכבים צבאיים. בצה"ל מצליחים לסכל את האירוע הזה, אמרנו, באמצעות מודיעין מדויק שמזהה את החוליה בזמן אמת ויודע לשגר לעבר החוליה הזו טיל או מבצע ירי, וכך למעשה מונע את הירי הנוסף הזה של טיל נ"ט לעבר המטרה. תמיר, תודה, ואנחנו רואים כל הזמן את התמונות שמגיעות בשידור חי מעזה עם פטריית העשן שעולה משם עם התקיפות הצה"ליות. התקיפה האחרונה אירעה באזור סודניה, קרוב לנמל של עזה, ואחת המטרות היא איזושהי מעבדה או מין מפעל שבו ככל הנראה מייצרים רקטות. כן, אז אנחנו רואים, מקבלים שם כל הזמן את התמונות. עוברים אליך ברנו טגניה שוב בלוד. ברנו, קח אותנו בבקשה אל תוך הישיבה התיכונית ככל שאתה יכול, ותאר לנו מה אנחנו רואים שם, מה מידת הנזק לישיבה בעקבות האירועים אתמול בלילה. אנחנו איתך, ברנו. טוב, ירון, קודם כל בשורה התחתונה היה פה נס, באמת נס. אני אנסה להראות לך מה בדיוק קרה. סמוך לחצות אמש, מתפרעים ערבים מגיעים לכאן, פורצים את הדלת הזאת איפה שאנחנו נמצאים, נכנסים פנימה אל תוך הישיבה, ממש מצוידים כנראה בחומרי תברה, בקבוקי תברה, מטפסים למעלה איפה שנמצאים חדרי הכיתות של התלמידים. אני לא יודע, לא יכול להראות לך, להמשיג לך את העשן, אבל בשלב הזה, שים לב, הם נכנסים לאחת הכיתות, פנימה, זורקים פה בקבוק תברה, וזאת התוצאה. עדיין יש עשן בתוך הכיתה, הכיתה עולה באש. אם זיו הצלם שלנו יכול להראות לך, יש פה ספרי קודש. אני אומר לך, זה רגעים קצת... וואו. יש פה ספרי תנ"ך, אני רואה, וואו. ספרים של הבן שלי. בן שלי לומד בכיתה הזאת. אתה רואה פה... זה דברים ממש ממש קשים. ברנו, אני שומע שאתה ממש נסער, ויש לידך אדם שאמר, שמענו אותו עכשיו, אומר שאלו ספרים של הבן שלו שלומד שם. אולי תדבר איתו עבורנו, ברנו. תביא לי בבקשה, זה שהבן שלו למד פה. בוא תדבר, בוא. כן, בוא נשמע את ה... עולה באש, עדיין אנחנו... שלום אדוני, מה שמך? שלום, שמי דן גור. כן. הבן שלי לומד בכיתה הזאת. ופשוט אין מילים, אנחנו פה מ-9 בערב, ערבים מסתובבים, פוגעים במכוניות, צורפים פחים, ופשוט אין משטרה, אין משילות, זה נראה פה מפרעות תרפ"ט, אין מה לתאר, זה פשוט מפחיד לחיות פה, אנחנו נמצאים 10 מטר מנתב"ג, וזה לא יאומן, זה פשוט בושה וחרפה. מה זה הדבר הזה? איפה השלטון, איפה המשילות, איפה המשטרה? איפה הממשלה שמנהיגה מדיניות של תקיפות, של שלטון, של אכיפה? עושים פה ככל העולה על רוחם. מפחדים לישון בלילה, הורדתי בלילה את המזוזה מהבית שלי כדי שלא יפרצו לי לבית ויעשו פוגרום בתוך הבית. אני מבין שברגע שיש פה אש ויש פה סכנת חיים, מתקשרים למוקד 100 למשטרה. מתקשרים, אומרים מטפלים. יש לנו עוד בעיות במקומות אחרים, אפילו סירנה לא שמענו. כלום. אומרים מטפלים. התקשרנו 8 פעמים בלילה הזה למשטרה. אומרים מטפלים, ואף אחד לא מגיע. לא סירנה, לא חיה, לא שום דבר. 4 שעות הם עושים פה מה שהם רוצים. אני רוצה לקחת אותך ירון, אבל האש לא הסתיימה פה. המתפרעים מגיעים לכאן, נכנסים לעוד כיתה, ופה אותן מראות, גם פה ספרי קודש, ספרי תנ"ך, אני רואה פה סדרי משנה. תשמע, זה קשה לראות דבר כזה עולה באש. כן, ברנו, התמונות שאתה מראה משם באמת... ולאנשים...
אני רואה ומבחין שאתה ממש קצר כן. ירון, אני רוצה להראות לך עם מה ניסו לכבות את השריפה. עכשיו, שאלנו את השאלות האלה גם למשטרה, שאלנו אותם מה קרה, למה לקח לכם כל כך הרבה זמן להגיע בתגובה, ומה שאומרים לנו, שהיו לנו הרבה אירועים, פשוט ניסינו להשתלט כמה שיכולנו, עצרנו כ-20 חשודים בהתפרעות ובהצתת רכבים, אז תמונת מצב כאן בישיבה קדם צבאית בלוד, כפי שאתה רואה ירון, ספרי קודש שרופים, ספרי תנ"ך שרופים, ואזרחים שמנסים לכבות בכוחות עצמם. כן, וזה כנראה גם הסיפור הגדול של סבב הלחימה הזה עם הזליגה של המהומות אל תוך הערים המעורבות בישראל וההתקוממות של הציבור הערבי, אפרופו מה שקרה בירושלים, עוד נדבר בזה רבות. ברנו, תודה רבה לך על התיעוד שאתה מביא משם, אנחנו נשוב אליך כמובן. אנחנו רוצים עכשיו לחזור לאשקלון, לדבר עם תומר גלם, ראש עיריית אשקלון. שלום לך, אדוני. בוקר טוב, כמו שאתם יודעים ורואים ושומעים, מעל 78 שיגורים לעבר העיר אשקלון, חלקם נפלו בשטחים פתוחים, חלקם בפגיעות ישירות, חלקם יורטו על ידי כיפת ברזל. בראשית דבריי אני רוצה לאחל החלמה מהירה לפצועים, כ6 פצועים במספר. אחד הפצועים במצב בינוני עד קשה שהועבר לבית החולים סורוקה עם פגיעת ראש, ולפנות לתושבים ברגעים האלה, ברגעים הקשים והמורכבים שלנו, אנחנו חייבים להמשיך לתת את החוסן ובאותה נשימה להישמע להנחיות של פיקוד העורף. אנחנו יודעים שההנחיות האלה מצילות חיים ויהיו לנו מינימום של נפגעים וגם עם באפשרות המרבית ביותר אז לא בכלל. כמו שאתם יודעים, לצערנו 25% מכלל האוכלוסייה באשקלון לא ממוגנת. אנחנו נמצאים פה במרכז החוסן לאחר מאבקים מאוד גדולים שלנו מול כל הגורמים בממשלת ישראל. נחנך מרכז החוסן, שלמעשה נותן את המענה לאותם ילדות וילדים שנמצאים בהרגשה ובתחושה ובמשבר תמידי, שפה באים ומקבלים את הטיפול. אבל עדיין אני קורא מפה למקבלי ההחלטות. אנחנו מבינים שכן זמן, לא זמן, אנחנו נמשיך לתת את החוסן למדינת ישראל, אבל באותה נשימה, חברים, 20 שנה, וזה רק הולך ומתעצם, אי אפשר לחיות במציאות הזאת, זה לא נכון, הילדים... אז תומר, דווקא בגלל הדברים האלה שאתה אומר, לא נכונה אתה חושב שהפעם אנחנו שמענו את כל הקריאות שיצאו אחרי ישיבת הקבינט אתמול, על פגיעה, על איזושהי פגיעה יותר משמעותית שצה"ל מתכנן ברצועה, אתה קורא לדרג המדיני לצה"ל, מה, ללכת הפעם עד הסוף, לנסות ללכת לאיזושהי פגיעה שתשנה את מאזן ההרתעה? אני אחלק את זה למספר חלקים. המספר הראשון הוא כן, ציפייה שלנו כתושבים ואזרחים ושלי כראש עיר, שהחמאס והג'יהאד וכל גורם שמנסה לפגוע באזרחים חפים מפשע, יכתוב בצורה מכובדת, כדי שלא ירים את הראש ויפעל בצורה שהם פועלים. הם לא בוחלים בכלום, הם פוגעים בכל דבר שרק אפשר לפגוע, במיוחד באותם אזרחים חפים מפשע. זה אחד. בצד השני, המציאות הזאת היא בלתי נסבלת עבור התושבים, ועבורנו גם כמנהיגים שנמצאים פה בעורף באופן תמידי, אבל הדבר החשוב ביותר זה שאין יותר זמן לזה שכן תקום ממשלה, לא תקום ממשלה, הדברים האלה צפים כל הזמן, חייב לפתור את פערי המיגון המטורפים שיש בעיר אשקלון. בהחלט. הנה עכשיו אני אתן לכם דוגמה מאחד החלטות הממשלה שהתקבלו לא מזמן עבור העיר אשקלון, ב50 יום מחכים במשרד היועץ המשפטי של הממשלה, שיחתום על אזור עדיפות לאומית א' למסחר ותעשייה, וזה לוקח 50 יום. תומר גלם. יותר לחכות, צריך לתת את הכלים המתאימים, כדי שנוכל להתמודד עם המציאות שנקפתה עלינו. תודה רבה. תומר גלם, תודה רבה לך על הדברים האלה. ירון שניידר, אנחנו חוזרים אליך עם עדכון על התקיפות של צה"ל ברצועה. כן, עכשיו אנחנו מדווחים על תקיפות בדרום הרצועה, באזור רפיח וגם צפונה משם בח'אן יונס, ואתה רואה כאן את אחת התוצאות של התקיפות האחרונות. בסך הכל הם מונים שם 24 הרוגים, שמהם 9 ילדים, כמו ששמענו אתמול. התקיפות האחרונות פגעו בעיקר בפעילים של חמאס. הייתה גם תקיפת מנהרות מוקדם יותר בדרום הרצועה, ועושה רושם שגם הם, בשעה שאנחנו חוטפים את השיגורים מעזה, הם חוטפים את התקיפות של חיל האוויר וגם של חיל הים דרך אגב. דיברתי לך קודם על תקיפה בסודניה,
זו אותה תקיפה שלפי הדיווחים משם מתבצעה באמצעות ספינות חיל הים. ירון, תודה רבה לך. אנחנו מיד ממשיכים עם כל הדיווחים, גם מהשטח, גם מהפרשנים והאורחים שלנו כאן באולפן. הפסקה.